למען שמי
Dings na Zaidin Rosh Nachsen. עכשיו אמרו לי גם שיש איזושהי וריאציה אחרת שאומרים אחבל דאיר, אינשאללה, כי לעם חי בלעם. אבל אמרו לי שיש עוד דבר שלישי, שהפייטן, אחד הפייטנים שלנו, חיים מנחם, אמר לי את זה. למה בלי לדבר על זה? צריך לומר ככה, אל אחבל דאיר, אינשאללה, חיים כלעם, חיים מנעם, והגברת עונה, יעזיזי, זיידין ומוש נחסן. תבחרו את מה שאתם רוצים, העיקר שיהיה לנו טוב ושנה טובה ומבורכת. אני רק רוצה לומר שכמו שיש הרבה שינויים כאלה ואחרים, אפילו באותם החזרות של הפיוטים וקטעי הסליחות שאנחנו היום בערב נשמע, ישנם שינויים כאלה ואחרים בדקויות כאלה ואחרות. לכן אם כל אחד, אותו צליל, אותה מגינה, היא תהיה שונה, וזה לא יהיה אותו דבר מה שהוא שמע, תסלחו לכולם, מפני שיש הבדלים, כפי שהבנו, כמו שבעדות אחרות, כך גם בלוב, אם בכפר מסוים נאמר ככה, בעיר טריפולי נאמר אחרת, וכך הלאה וכך הלאה. מה יהיה לנו היום בערב? הערב הוא ערב של סליחות, הערב הוא ערב של פיוטים, הסליחות של ימי הסליחות, הסליחות של יום הכיפורים, הימים הנוראים של ראש השנה ביום כיפור. נמצאים איתנו כאן הערב הפייטנים, נמצאים איתנו, ואנחנו נאמר אותם גם אחד-אחד, נמצאים איתנו גם אנשי הציבור, נמצאים איתנו גם הקבוצה של התיאטרון הלובי מנתניה, שהיא תיתן קטע הומוריסטי בהמשך, ונמצא איתנו גם הזמר אלי לוזון. מגיע כבוד כפיים. אני רוצה לברך בשלב הזה באופן מאוד כללי, בהמשך אנחנו נפרץ קצת יותר, גם את בעלי אכסניה, את עיריית צפת, את ראש העיר, את על אותה קבלת פנים חמה ולבבית שקיבלנו אותה, על אותם אלה שפעלו בצדו של הארגון העולמי של יהודי לוב, ובעיקר אתכם תושבי הצפון. תושבי הצפון שאנחנו יודעים, כמו כל העם, שעברה לכם תקופה לא קלה, ולכן הצפנו והגענו לכאן, לפחות מבחינת הארגון העולמי, אותו מופע שאנחנו נהגנו לעשות בשנים האחרונות, החלטנו שיהיה כאן בצפון, ויהיה חינם, אין כסף. אתם יודעים שהארגון העולמי חרט על דגלו, בין יתר המשימות שלו, גם את השימור וגם את ההנחלה של המורשת. וחלק מאותו שימור זה גם החלק של הפיוט, החלק של הזמרה, ואנחנו נהגנו לעשות את זה מדי שנה, והשנה, כפי שמענו, החלטנו שכאן יהיה. את ראשון המברכים, לפני שנתחיל בקטעים ההמשכיים שהזכרנו, אני רוצה להזמין את יושב ראש הארגון העולמי של יהודים יוצאי לוב, מר מאיר כחלון, בבקשה. אמר אני אעשה כל מאמץ להגיע
כי נעים לי להיות בחברתכם ובני המשפחה. מאחר והיה דיון היום קשה בממשלה, נאלץ להישאר בירושלים, לא הצליח להגיע. כמו כן, אני מנצל בשמו של חבר הכנסת משה כחלון, שהודיע לי שהוא נבצר ממנו להגיע מסיבות מאוד מאוד אישיות, ואנחנו סולחים לו. אני מקווה שבפעמים הבאות שני החברים האלה יגיעו. נמצא איתנו כאן ניצב פרד פיליצ'ה, שהוא האיש, איש הצפון, שקלעתי חברו הטוב, הוא היה ניצב שלו, כך שאנחנו מודים לו שהגיע ומקווים לראות אותו בהמשך הפעילויות. איש הצפון, כולכם בטח אנשי הצפון מכירים אותו. אני רוצה להודות לראש מועצה המקומית, חברנו שאול חביסה, חצור ראש פינה, שנמצא איתנו כאן. אני מצטער שעוד ראש העיר שי מימון עוד לא הגיע, אני מברך אותו על כך שנתן הסכמתו לתת את האולם כאן כדי לעשות ערב חם בשבילכם אנשי הצפון. כשקיבלנו החלטה לעשות כאן את עת שערי רצון, קיבלנו החלטה כדי להזדהות בסבל ובחיים הקשים שעברו עליכם אנשי הצפון. איתכם, איתנו כאן, באו מאשקלון להזדהו איתכם אוטובוס מלא. ובשם נבלה מקום יושב ראש הארגון, חברנו יצחק בריגה, שהבין את המשלחת. הם עשו סיור בגליל והם נמצאים כאן. נמצאים איתנו כאן גם מנתניה וגם מחדרה, שהגיעו כאן לדעות תושבי הצפון. מצער אותי באמת לא לראות את האולם מלא. עם כל זה שהאורות מסנגרים אותי, אבל הדרישה הייתה גדולה מאוד לכרטיסי הזמנה, ועשינו הכל כדי לא לקחת כסף לערב הזה, ואמרנו יהיה פתוח, אבל יהיו מוזמנים מכל היישובים. אבל חסרים פה הרבה חברים שלא הגיעו, וזה חבל. השקענו מאמץ גדול, הבאנו כאן פייטנים מעולים של בני הקהילה. אנחנו עושים, אמר המנחה שלנו, יש לנו תיאטרון לובי, שהוא מופיע ואתם תראו קטע מאוד נחמד. אלי לוזון, כזמר של בן הקהילה, שמח לקבל את ההזמנה ונתן הסכמתו ויופיע כאן ויסמר אחר. אבל מאוד חבל, מאוד חבל, מאוד כואב, אחרי השקעה כל כך גדולה, מאמץ כל כך גדול של הרבה פעילים והרבה חברים, והכל בהתנדבות, שהאולם חסר בו הרבה מקומות, חסר בו אנשים שלא הגיעו, וזה מאוד חבל. חשבנו שפה לא יהיה מקום, נצטרך להוסיף כיסאות. הזמינו ולא הגיעו. ברשותכם, תרשו לי להודות למספר חברים ואני חובה עליי לעשות זאת. א', לרחמים חסון, מנהל האירוע, יושב ראש ועדת האירועים, שעשה את הכל ונסע מסדרוזיה בדרום לכאן מספר פעמים כדי לראות שהדברים יהיו סבורים ומסודרים. לכן עשה טוב. חברנו יעקב לילוף, יושב ראש ומנהל המכון לדיווחים ולמחקר, יד ימיננו, וכל הנושא של אירועים, ההיסטוריון של הארגון ושל הקהילה, ואת הספרים שלו אתם קוראים ורואים. אבי בית הצור, שהרבה מאוד מכירים אותו כאן, וחשוב מאוד מי שלא מכיר אותו, שיכיר אותו, לבוא לראות את בית המורשת לאור יהודה, על השפעה של דברים ומידות שהוא עשה ועושה כדי שיהיה לקהילה פינה חמה שאפשר להתרגש ממנה. ואני באמת מזמין את כולכם לבקר עם הילדים, עם נכסים הכל ותראו. אני רוצה להודות לחבר יקר שעושה הרבה למען הקהילה, הרבה שנים טובות, ואני מקווה שיעשה עוד שיתוף פעולה מלא, את חברנו בית הצור בלעדיה, אור שלום, נמצא איתנו כאן ומארח אצלנו, ואנחנו רואים אותו כבן בית ושותף היום ולעתיד. נמצאים איתנו כאן חברי הנהלת הארגון, לא כולם לצערי, אבל חלק מהם נמצאים, נמצא הגזבר,
דוד אלמיד, נמצא צלמאים, המזכיר לא, שנבצר ממנו אם אינו קצת חולה, אלי צרור שהוא מצלם מפעם לפעם כאן ושם, איש ועדת הביקורת, ויצחק תשובה חבר ועדת הביקורת, ובהזדמנות זו אני מודה לו על העבודה היפה שהוא עשה והדפיס את הפליירים ואת ההזמנות, ראיתם אותם יפות מאוד, והכל בהתנדבות ובזכרו של אבי זר. נמצא איתנו כאן רפאל זרוק, איש יקר, עם רעייתו, בבת ים, חבר הנהלה, יושב ראש הוועדה לבתי כנסת וכל בני הקהילה. חשוב מאוד שתדעו, אני אומר בכוונה את השמות, כי השמות האלה, כל אחד לבד, הרבה מאוד, עושה הרבה דברים טובים ועושים למען הקהילה. נמצא איתנו כאן יהודי יקר, שבשנתיים האחרונות נכנס לפעילות יותר מואצת, קשר קשרים, מצליח להביא אלינו כאן גם מתנדבים וגם תורמים, יוסף מימון, ז'וז'ו אנחנו קוראים לו, יושב ראש ועדת הכספים, ואני מאמין בעבודה משותפת ובעזרה הדדית נוכל להצליח ולקדם הרבה פעילויות. היה צריך להיות כאן איתנו גם חברנו ג'ק ארביב, שהוא פעיל שלנו, הוא נציג שלנו בחו"ל, והוא האיש הקשר שלנו עם חוץ לארץ, ואני מקווה שבפעמים הבאות יצליח להופיע ולברך. אני רוצה להודות לעדנה שטרן, יושבת ראש פורום הנשים. אנחנו זקוקים לכם נשים, צעירות וצעירים, בפעילות בקהילה. היו לנו שלוש נשים יקרות, ז"ל, זיכרונם לברכה, עשו הרבה למען הקהילה. אבל אנחנו חושבים שהצעירים ואלה הממשיכים בדרכם, חובתם להמשיך לעשות למען הילדים והנכדים והבאים בתור. אם לא נדע לאותם צעירים, לאותו דור המשך, בעצם אנחנו איבדנו את מה שרצינו לבנות. נמצא איתנו כאן ידיד יקר, אבל הוא רק אתמול התרגש, יצא עם דמעות ממרכז המורשת, איש צפת, איש ביריה, ואתם מכירים אותו, ואם אני אבקש ממנו לעמוד, חברנו, והוא הבטיח אתמול דבר אחד, שהחברים הכי טובים שלו, קרי הקבלנים ובעלי הממון, יביאו אותם למרכז המורשת, ואנחנו איתם נבנה את הבניין הגדול בבית, בקומה השנייה. אני מקווה שלא שכחתי אף אחד. אמרתי לכל חברי הנהלה, אני רוצה להודות לנשים של החברים שלנו, שנותנים לגברים לצאת לעשות עבודה בהתנדבות. כי אם לא הנשים שלנו בבית מרשים לנו לצאת, קשה לנו לעשות. אז לכן אני רוצה להודות לנשים. נמצא איתנו חבר יקר, שהוא התחיל ללוות אותנו בצעדינו האלה, ההנהלה החדשה, איש מושב, חקלאי מצוין. אני מאמין שאתם אוכלים את מפרי עמלו בשדה, קרי הענבים של טלי מלחיש, חברינו גנבוע נחום, שהוא דובר הארגון, ואני מאמין שאתם תראו את הדברים. בסיום, אתם קיבלתם כרטיסים קטנים של כרטיסי ביקורת של מרכז המורשת. אני רוצה שתשימו את זה אצלכם בכיס. תדאגו, תדאגו שהכרטיס הזה יעבור מיד ליד כדי להגיע לאור יהודה, להיות במוזיאון, להיות במרכז המורשת, להתרשם, וגם להיכנס לאינטרנט, לקבל מידע, להגיד לילדים, לנכדים, כולם עכשיו יודעים להיכנס למחשב, תיכנסו, תירשמו, ואז נוכל להיות בקשר יותר הדוק. לגבי בתי הכנסת שאיתם יש קשר, שהם עושים ומעבירים את המסר, אנחנו מוגבלים בתקשורת חיצונית, כתוצאה מזה שאין אצלנו מכות, אז לא כותבים עלינו. היות ואנחנו בונים, עושים בנייה, אף אחד לא כותב עלינו. אז כל אחד אומר, טוב, אז עושים עוד משהו. אנחנו רוצים שהקהילה תדבר, הקהילה תעשה בשביל ילדיה ונכדיה. הנושא של מלגות ולימודים לילדים, זה המטרה שלנו, של ההנהלה החדשה הזאת,
שהתחילה לפעול לפני חודשיים, להביא למצב שנוכל לחלק מלגות בגדול, ואני מקווה שיהיו מספיק תורמים כדי שנגיע לסכומים לא קטנים, שנוכל לעשות מסיבה גדולה, אחד בצפון, אחד בדרום, לחלוקת מלגות לילדים. אני מזמין אתכם עוד פעם למרכז המורשת. אני מצטער שהלכתי קצת בזמן, אבל חשוב היה להעביר לכם את המסרים האלה. יש הרבה עוד מה לדבר, אבל קשה מאוד להחזיק אתכם על כיסאות, צריך לתת לכם לשמוע את הפיוטים. אני מודה לכם שבאתם, שיהיה לכם כל טוב, הרבה שנה טובה, זמן חתימה טובה, ותהיו בריאים, אך בדיים עובדים הדיינים מושחצים. אני מקווה
שימשיכו לבוא לגליל, כי הגליל נותן לכם הרבה מאוד בריאות, והרבה מאוד משיכות וחיבוקים לכולכם. Yeah.
بشوية
ما عيطوش الناس شتحب عاودتي ليك العاده حاضر على عيني وراسي تو نجيب لك السفنج سخون عمره ما صار بداو السلاحوت وبعدها نجيب لك ما تخممش انا سفنج واش تحب السفنج كل عام سخون سخون عمره ما صار في طابون ان شاء الله يا بويا انا عشان الله اللي كل على السلعه ليا ها محبه ها من محبه سميتك حمد ما تجي تعاوي كيف بنادم يحبوه يحبوا لك يصبح لا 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 ما تعيش عليا باركني باركني يا خلاف وبارك لي بارك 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 يا مسمى بارك يا سيدي بارك بارك ليهو הקודם, תיאטרון הלובי בנתניה, בהנהלת יהודית אנושי סמיה, גברת גיטה ראובן וגברת לאה תייר, ומצטרפים לכלי מודוס את אותו חלק הפייטני שאמרנו, האחים חיון, רפאל חיון, דוד חיון ויצחק חיון. אני רק רוצה לומר לקהל שבחוברות שיש לכם, ההתחלה של הקטע הפייטני הוא בעמוד 3 וכפי שקלימו אמר את זה כבר קודם והתחיל עם אותו שיר השיר הראשון שיושר ישרים דורשי נופש יהיו קטעים שנסמן לכם שהקהל יכול להשתתף אתם תראו את זה תוך כדי בבקשה Oh, man.
Yeah.
נקרא בשבת הראשונה של הסליחות, והשני בשבת השנייה. אחד בעמוד 148, אחד בעמוד 158. בכל אופן, עכשיו אנחנו מתחילים את הפיוט אנא בקוראינו, שקוראים אותו בליל יום הכיפורים, והקהל יכול לחזור כשמגיעים להשם שמה והשם סבחה. Thank you.
Ah.
Yeah.
יש שנוהגים לקרוא אותו בכל המקומות לפני רחמנה, ויש נוהגים לקרוא אותו רק בשחרית ובערבית, בכל מיני אפשרויות. שם הקמתי לברך. Amen.
Hey.
שנענים שעננים. עוד דיון שנושר ביום הכיפורים, גם הוא חובר רבי שלמה גבירול, סימנו שלמה קטן. שנענים שעננים. גם בשיר הזה יכולים להשתתף איתנו ביחד, כולם ביחד, לגביים, לגביים, שם שמח, שמח, ומרמר את הרוח. שנענים שעננים, קצצים אל המור, חלתיהם ומעטיהם, נפלם, נצחבו, כל כיסא מתמסס, כל רעה של החמור, אין מעלם, נתלם, רק נשאר אל המור, כל אדוני, אין מנים חמור. עוד פיוט קצבי, עננו אבינו, עננו.
Yeah.
منين جابوه ما نعرفش كلم ست كيلو برخيوت
פרחיות. אני שומע טוב, גברת, פחיות, שמה, אמרתי, עוד פעם? עוד פעם נגיד לך? ברמן, רמן, ענק רמן. חפזוז, כאילו רמן. היידה, היידה, היידה רמן, פין. פין מחוויג'ת, היידה, פין, פין. מאיפה באת, תגיד לי, מאיפה באת? אני מליביה, מן טריפולי. איזה יופי. עכשיו אוזני אמן? לד למבול, סמעו לחיר, בעד עלינה, יציד. מייתם שי, אוטרש. גברת, לכן לא חופה לשלם. אני אין לי זמן בשבילך. אני אוזני, אתם באמן, אמן, תקרקב לי לעב כאן, אם תשחק את שמה. שאתם מעד לעיין כבל אלעיד. תשמע, אשמע, יחל, אשמע, שעמל לי. ארי, שעמל לי, תקרקב לי לעב כאמל. חייק, תשב לי, יבד אבורי. جابوا لي وانا كنطلبوا في البراخيوت تاع السنه عيبا هو قال لي هما عيبا قول لي حتى قبل العيد لازم تعرفي الراجل حتى فات فاتي انا سامل راك هيا عاودوا شوف يا ناس انا عارف انتوما حرام عليك شاد العياط الله خلاتني نحبش نسخر ايش تما فات العياط ما صار شي راجيني انا وقولي اسمعيني تنقول كبارك اسمح لي اقول لك اللي عندي سمعتي ما درت انا ما عمل لا اخشاب بالطوم اختر رايدر شيري بيت شكل شكل على شكل شو عملت يا اخي انا قلت كلمه مش بهايا ها بالطوم بالطوم غير شكلها مرتي ساسر تكلف فلاديمير ابو خمسه مع الشباب من انت فلاديمير ولا ابو خمسه قول لي ها ايش يا اخي ما تظنش بحال انتو اللي على البرخيوس يا طوم هذاك اللي على البرخيوس سنات يا طوني استنى استنى فهم شاشيش البطو كبارك ايه انا اعصره تخ شعملت شعملت اطوم بديمونة لوكو انا منحبش نسكن في ديمونة انا عمق الكافي انايا عم نسكن انايا على قلبك نسكن راح عمي محجيحي بوليقا اري يا طوني قلك بعد لي ديمونة نسكن خضر البطو ايه باي ما تشغاش راح تسكن اخذ لها قيراي بسوكيني كاتيوشا مازي إلي يا وقيت من جبشيات الرجل يا حالو هاد الدول كلية انتي واك المول الدكان ما عجبتني شاو أنا لو مبين مولاك بو أنا ما عجبتني شاو أتوصى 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 تيلين ما قريتو ما قريتو نقول لك الحق لك مبور تعالي نعملو عيد نوخي وادا قد تمشو بشي انتي ويا ومبور وادا تمشو بشي ويا حرف على موك وشحب مالا قد يا جد تلعب يا فار راجلها مش قاعد جبارك لاخو لا كوبا نشلم لاخو لا كوبا تعالي راني كبار عليك نقضى وعيدنا ونوتي ووات المبلد ونمع سلام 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 عصوم يا نزا عصوم لحد نزا عصوم لحد نزا عصوم لحد نزا عصوم جبيع يا سلام بلادنا سلام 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 فيك رابلس لا
لالات لا سامحها جات قالت لي يا حاضر راني كبر عليك بري سقط شريك وشريك 8 فرجات قالت لها حاضر يا لالا في طرابلس لالا كانت لالا وكلمتها كانت تمشي مش كيف انايا في اسرائيل كنا في طرابلس حنا الكنايه نخافوا من لالا لكن في اسرائيل المقلوب يا شحال صارت لالا تخاف من كنا عليك انتي والله ربيت كنايني خليت بكل وحده يا جنب كيما نعطيها صفقه يا عزيزتي حولي مني بالخوف يا عزيزتي شنعمل على خاطر ولدي راني كبالة غاني نسكر فمي لا على خاطر ولدي لا على خاطر جدي شو انا مش كيفك قولي لي كنت وشاتخنات من البرد وبرد ها مالا تخلاش من فيك اللي تعب يا عزيزتي على خاطر ولدي الغالي ما تشمش مغلى مني لا يا عزي ما غالي حد كان انا يا عزي انتي عراكة عراكة وعياكة لا يا شو صار قولي لنا شو صار قولي لنا شو قولي لنا قالت لي يا حالي قولي سوف تشرع حضر يدنا الله جيرازي اشتاها شوف الليل يعمل فيها ولا حرفة كمان مشيش دخل مشيت سيفرة دوكش مليا فرجات شو قولي لكم الرامة جيب كهدة وكسة دوكش مليا فرج الله بعوي سكتو طريق كامل إمالة القطوسة تجيب ميعو الدجاج خو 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 كيف مولاتك ومولاتك مش خو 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 نار كامل وش عملوا لك الدجاج؟ لا قبل أخر الرايدة نقبوك نقبوني باللي فيا نقبوك وطامة نقبوك فيا جيش اللي لا جبت لها دام اللون اللقب ليش ما تجيني لا سوقت شريك ولا سوقت لك مش سابت كلامك وخلاص كبار عليا شكرا نقبر الرايدة جولوها يا طوني وانتي وانتي انا بطلش الميعاد انت الدجاج نمشي للسوبر ونشري غديك دجاج ماشي ارو خسرة كيف هادي عمرها ما راتش هادي تعيش 200 عام الخسرة اللي فيها كعليا ولا 60 عام نصل وباقي لي عام نصل لا يا هاي يا حتى معاها بري السوبر ذاك الدكان اللي كبير في من كل غالي موالي برا غادي قولي نمشي غادي نمشي ايه امشي امشي مازالي نمشي نمشي نعمل كيف نعمل كيف بدا نمشي شو يا غالي تمشي وتجي ايش تقول شو ما تعرف يوية ما تعرفش هذا مقول هذا تاخذ فيه شو ما تعمل له عركة وشو ما تصدر شي ما يعجبه هذا مسج الله يكبرتي وشمش على وخلاني يا فروش الروماني يا حالو يا حالو يا حالو يا حالو سامحوك على اسرائيل الخير اللي ريته اليوم الله يبارك على ذاك الخير يا حاج شاد بالا راني كبار عليك انت ما كبار على ذاك الخير عليك خلص هذاك السوق ونسيب هذوك التيجات مصاوبين الكبيدات بروح والقنصات بروح والجناح بروح والخادم بروح وش نقول لك كل حاجه مصاوبه تقول عليك حوايج في الدوله وهذاك الرقابي تقول عليك محسن الرقبه هذاك انت الله اش نقول لك ما ناقص لك القروطه هذا مش قتلك يا عزيز مش قتلك سمعي كلامي وبيت الناد لعباك ومناد الخصام ومناد العيار اش نقول لك يا حالو الركب عيدة جمروع الله شرع عمره ما صار انا اللي عامله فيها بزايدة ما هي بزايد بيت انا قوم قوم من عيا مع الباع يا بوي قوم عارفه مش قلت عليها تو حاجه بها مش حرام عليك ها يا عزيزي انت مش عارفني وفي جرتي حتى في تواجد في جرتي مالا فوري ولا في جرتي نحرق على تربوط في جرتي في تفال في جرتي في المطرح في جرتي كيف النكاجه هيا نمشيو حنمشيو نقضوا عيدنا تودا ربا לפני שנצא להפסקה,
אנחנו רוצים להציע למכירה תמונה אותנטית של בית הכנסת בושייף. מכרנו אותה בפעם הקודמת ב-4,200 שקל. אנחנו מציעים סכום ראשוני של 1,200 שקל. נעשה את זה בקיצור רב. התמונה נמצאת כאן, והיא תהיה עבור המורשת, עבור הארגון העולמי של יהודים יוצאי לוב. תמונה של בית הכנסת בושייף, תמונה אותנטית, תלת-ממדית. תמונה תלת-ממדית, 1,200 שקלים. תודה רבה, רבותיי.
דווקא, אבל מאחר והזמן קצר, אנחנו מאוד מבקשים שההפסקה תימשך 10 דקות בדיוק, 10 דקות וחוזרים, הפסקה. خير من دايل خمس سنة وعيدنا اللي مش كيف عيد الناس عيدنا اللي يبدأ بشعير القنديل وتغطية الخبزة بالمنديل إن شاء الله يجينا عام خضر وما نراوش فيه الكسر ورب يطول عمر صغارنا وإن شاء الله يقيم مزاننا ما ندوقوش الحسرة وبعد علينا الكسرة ورب يخلينا عمنا لحلينا اللي كيف الحجاب علينا فالحة وقضايا اللي تونتي في العيد الكسكسو بالرمان وخبزة الحوش جنان وريحة المفروم في كل مكان والبولو بالزهر كيف البسطليان ومستلقوا الكرات تعمل عشش وما تنساش راس الكبش والحب عزيز والبطوم اللي شراتها من برهوم البلح لحلور عنقود ومسفرجل تعمل معشون والحرايني فروج بالكمون والقرعة الحمراء مقلية وطبيخة لوبيا وكوكلة بلية وهذا كان شكون تعرف تعمله كان مرات رومانسية تنالي يوديت الناس السامية الكل أوخر للمتنين רבותיי, נא לשבת, אנחנו רוצים להתחיל את החלק השני של התוכנית הערב. אני רוצה להזמין את הזמר, הפייטן, אלי לוזון, בעל הקול העוצמתי שמייצג את העדה שלנו. הזמר אלי לוזון, בבקשה. Thank you.
شوف شوف
ערב טוב לכולם. אפשר לקרוא את הדיבר רגע שאני יכול לדבר? יופי. ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים. למי שיש פה אנשים לא רק מצווה, נכון? יש גם דבר יהודה. קודם כל אני רוצה לשמוע מחיאות כפיים על הפעילות, על הפעילות הנהדרת של יהדות, ובבקשה מחיאות כפיים לכל המארגנים. ואני תמיד טוען שאם לא נהיה תלויים אחד בשני, נהיה תלויים אחד ליד השני. פעם שאלתי את ססי גז, טוב, אני לא הרס אתם, אמרתי לו, ססי, למה? אל תדאג בצורה. למה הטריפולטיים, למה הרבה לא אוהבים את העדה שלנו? אז הוא אומר לי, בשביל שאוהבו את העדה שלנו, אנחנו קודם כל צריכים לאהוב אחד את השני. אז בואו נתפלל שבאמת נאהב אחד את השני כל הזמן, וכל עם ישראל נאהב אחד את השני, ושתהיה לנו אהבת חינם, ותאמיני לי, שאם תהיה לנו אהבת חינם, אף אחד לא יוכל עלינו, אנחנו תמיד נהיה ביחד. בכל אופן, אני רוצה לאחל לי להופיע פה כל שנה, לקבל כסף, כמובן. טוב, עכשיו באמת, אני קצת בבעיה, אתם תצטרכו לעזור לי. אין בעיה, נשאר ב... אתה רואה? תחילותיים, מה לעשות? לי באמת אין בעיה, אני יכול לשיר אופרה, אני יכול לשיר ערבית, מזרחית, פיוטים, הכל. אבל המארגן אמר לי, אני אשאיר לו את הרפרטואר שלך. כן, בבקשה. באת לשיעור יהודה, אנשי נתניה. עזוב אותך, נו, לא. פעם שאלו אותי איפה אני גר, אמרתי בנתניה. אמרו לי, לא נורא, אף אחד לא מושלם. אבל נחיל את הפעם לקלימו אותו, שם בכל פעם שלכם. טוב, חבר'ה, אז באמת, כדי שכולם יענו, לא כולם באו לשמוע פיוטים, אני יודע, אבל יש כאלה שבאו לשמוע פיוטים, יש כאלה שבאו לשמוע גם שירים אחרים, אז באמת שהשירים שלהם לא שירי תואבה, אז המקסימום, אני אוהב אותך, או לא יותר מזה. אז קראו את הכל באהבה וברוח טובה. בוא נעשה איזה שיר אחד ככה, אתה יודע, תן לי קצת דיליי. אנחנו רוצים להראות שירים עכשיו. אני רוצה לשמוע את השירים גם שירים איתי. שדון עולם
Thank you.
הבא של חבר הכנסת. Let's go!
Yeah.
קרה. שלנו עם קליבו דוס, עם האחים חיון בפיוטים של סיום ערב זה, שמה ישראל, השם מלך ואין לו רעלילה. עוסק הרבה ברוך השם בצורכי יהדות לוב, רפי זרוק, איפה הכפיים שמגיע לרפי זרוק? ותשתו בקשה לומר לו, מזל טוב. אשתו הביאה עוד גם. שמע ישראל! Oh!
חזק. אל נור העלייה, אל נור העלייה, המציא לנו חטאנו לפניך רעה.